שלום וברכה לכולם, חודש טוב ומבורך, שיהיה לכולנו חודש נפלא ושמח, שנזכה לעשות רצון השם מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף. אנחנו נמצאים היום בלמד ניסן, זה א' דראש חודש אייר, היום ההילולה של מערכו, רבנו חיים בן רבי יוסף ויטל, זכותו תגן עלינו וכל ישראל אמן, תלמיד הארי הקדוש, שכל התורה של הארי הוא כתב, מערכו, כתבי מערכו, זה כל הכתבים של הארי זה מערכו כתב, זכותו תגן עלינו כל ישראל אמן. אנחנו פרשת קדושים פרק י' פסוק ד' אומרת התורה ככה, אל תפנו אל האלילים ואלוהי מסכה לא תעשו לכם, אני השם אלוקיכם. מה זה אל תפנו אל האלילים? אחרי שציוותה אותנו התורה לא לעבוד עבודה זרה, אז מה זה עוד פעם ואלוהי מסכה לא תעשו לכם? אומר רבנו חיים ברבי משה בן עטר, רבנו האור החיים הקדוש, זכותו תגן עלינו כל ישראל אמן. אנחנו יודעים שכשבן אדם עושה מצווה, אז על אותו איבר שעושה מצווה, שורה על זה קדושה. מה הכוונה? מה הכוונה? אדם מניח תפילין, אז על היד, על הראש, שורה עכשיו קדושה. כל מצווה, באיזה איבר שעשית את המצווה, שורה על זה קדושה. מה קורה חס ושלום להפך? כשאדם עושה עבירה, שורה על האיבר שעשה איתו עבירה, יש מסך. המסך הזה זה מסך של תומה. ומה גם אני אומר מסך? בגלל שזה מבדיל בין הקדוש ברוך הוא לבן אדם. לכן כתוב בפסוק, כי אם עוונותיכם היו מבדילים ביניכם לבין אלוקיכם. כשאדם עושה עבירה, יש עליו מסך של טומאה שמבדיל בינו לבין הקדוש ברוך הוא. אומר רבנו האור החיים הקדוש, זה מה שאומרת כאן התורה, ואלוהי מסכה לא תעשו לכם. ברגע שאתה עובד עבודה זרה, מה אתה גורם? אתה עושה לעצמך אלוהי מסכה, אם אתה עושה משהו שמבדיל, מסך מבדיל בינך לבין הקדוש ברוך הוא. ואתה מרחיק, כביכול חס ושלום, את הקדוש ברוך הוא ממך. ואומרת התורה, אני השם אלוקיכם, שתדע ממי אתה בודל. עוד פירוש, אומר רבנו האור החיים הקדוש, מה זה אני השם אלוקיכם? שתדע שלהפך, כשאתה כופר בעבודה זרה, אז כמו שבן אדם עובד עבודה זרה, הוא עובר על כל התורה כולה, אז שאדם כופר בתורה, כופר, סליחה, בעבודה זרה, אז הוא מודה בתורה, ואז אני השם אלוקיכם, אתה גורם שהקדוש ברוך הוא ישפיע עליך ותהיה קרוב. יהיה לך את הקרבה בלי שום מסך מבדיל בינך לבין הקדוש ברוך הוא. שם מזכנו לעובדו בלבב שלם שנזכה לעשות רצון השם. מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף, שיהיה לכולנו יום טוב ומבורך, חודש טוב ומבורך ובשורות טובות.